ש... מי חמוד? אבא. תודה. ומי עוד? נועה. נכון. ומי עוד? אמא. נכון. ומי עוד? אבא. נכון. ומי עוד? נועה. נכון. ומי עוד? נועה. נכון. ומי עוד? אמא. נכון. ומי עוד? קטן קטן? קטן קטן. מי עוד? שכחת אותו? לא, קטן, קטן, קטן. מי עוד? מי? מי, מי, מי? אמא. נכון, אבל מי עוד? אחיך הקטן, אח שלך הקטן. מי זה אחיך הקטן? המעיון. מי? לא, לא יואל. מי עוד הקטן, אחיך הקטן? איך קוראים לו? אמא. דן. מה עם עדן? זהו, שכחת אותו? טוב, אתה באמת לא מרגיש טוב, כנראה. אולי באמת תדע שתשכב בבית מחר. מה אומרים? טוב.